שלום לכם. אנחנו לקראת היום הקדוש, יום הכיפורים. שמי אלחנן ניר ואני מזמין אתכם איתי למסע בעקבות כאבים שלא פעם הולכים איתנו תקופה ממושכת, התעלמויות שאנחנו מתעלמים דווקא מהקרובים לנו ביותר. ויום הכיפורים הוא הזמנה לגעת דווקא בקרוב שכלפיו אנחנו מתעלמים. אני רוצה להתחיל את הנושא שלנו משיר נפלא של משוררת נפלאה, של זלדה. מהיכל להיכל נקרא השיר. ללכת מפויס בלי פחד, בלי ששמורה בלב טינה על אלוהים, בלי בושה נוקבת כלפי השמש. בלי מרירות פתנים כלפי קרובים שבקרובים. ללכת מפויס בנשיקת עיניים מכל צורה ובנשיקת נפש מכל רגש. לעבור בנחת מהיכל להיכל שהיד הזקנה נוגעת בזהירות ברוך. בקירות העולם הזה בציוריו. זכיתי לראות שקיעה כזאת והיא הייתה מפוארת מכל שקיעות השמש. פתחתי את חלוני והתבוננתי אליו. הזקן היפה צבע את ריסיו לאט לאט. מתוך עונג אינסופי, כנפרד בנשיקה מעולם המעשים. השיר הזה, שאפשר לגשת אליו מנקודות שונות, לחד אותי בשורה בלי מרירות פתנים כלפי קרובים שבקרובים, כי נשמע ממנה, מזלדה, שלפעמים יש לנו מרירות פתנים. גם אם אנחנו לא מבינים מה זה מרירות פתנים, אנחנו מרגישים שזה מרירות קשה. והמרירות הזאת מופנית כלפי הקרובים ביותר. לפעמים דווקא, אם אלו הקרובים ביותר אלינו, אנחנו מפנים קושי, מפנים מרירות, וגם זוכים לרגשות קשים. ועל הערוץ הזה, ובתוך הערוץ הזה אני רוצה שנתחיל ללכת היום. וההתחלה שלנו תהיה בעקבות הפטרת יום הכיפורים. הנביא האדיר, ישעיהו, כן, ברגעים קשים, כדאי פשוט לפתוח ישעיהו, לקרוא. למה צמנו ולא ראית, עינינו נפשנו ולא תדע. אנחנו צמים, ואתה לא שם לב אלינו. עינינו את הנפש, ואנחנו מרגישים שאתה לא שם לב לעינוי הנפש שלנו. אומר הבורא, החזה יצום מבחרהו, יום ענות אדם נפשו. על החוף כעגמון ראשו ושק ואפר יציע. על הזה תקרא צום ויום רצון להשם, אני צריך שאתם לא תאכלו. יוצא לי משהו מזה שאתם מונעים עצמכם מאכילה? לא. אני מבקש צום כזה. הלא זה צום אבחרהו, אומר פה ישעיהו בפסוק ו'. פתח חרצובות רשע, עטר אגודות מותה, שלח רצוצים חופשים וכל מותה תנתקו. כל שעבוד של אדם בזולתו, כל רשע, כל התאמרות, כל עוול. הצום הוא ההזמנה לפתיחה, לשחרור, להתרת האכאבה, ההתאמרות. הוא לא התכלית. הוא מזכיר לי, הוא קורא לי, הוא הפעמון. מה עיקר הצום? הלא פרוס לרעב לחמך, הקומה הראשונה. תן לרעב לאכול. אל תגיד לי חרטה, אל תגיד לי אף אחד לא רעב, תקשיב לרעב. כי הקדוש ברוך הוא בספר דברים אומר לנו, לא יחדל אביון מקרב הארץ. תמיד יש אדם עם חיסרון. תקשיב לו. תפרוס לו את הלחם. קומה הבאה, ועניים מרודים, תביא בית. הרבה יותר קשה.
אני נותן לך את הלחם, זה בסדר. פה זה עניים מרודים, תביא בית. איך תדע איך הבית תיראה אחרי שאותם אנשים, אורחים לא בהכרח קרואים, יבואו הביתה. כי תראה רום וכיסיתו. מסובך. כי באותם זמנים יש לכל אחד סט אחד של בגדים, אולי 2. לא כמו היום, אתה ב-30 שקל קונה חולצה, 30 שקל מכנס. והקומה הרביעית והקשה מכולם, ומבשרך לא תתעלם. מבשרך לא תתעלם, זאת הפסגה של הקושי, של האתגר, של ההזמנה, שהנביא ישעיהו בפרק נ"ח מזמין אותנו. אז יבקע כשחר אורך, וארוחתך מהרה תצמח, והלך לפניך צדקך, כבוד השם יאספך. והיית כגן רבה וכמוצא מים אשר לא יחזבו מימיו. יש מוצא מים מחזב, ויש מוצא מים שאיננו מחזב, נחל איתן. אם אכן תעשה את מה שאני אומר לך בפסוק ו' וז', תזכה לפסוק ח' וי"א, לבקיעה הזאת, לכבוד השם, לכך שהשם הוא זה שינחה אותך. ידאג שתהיה מקור מים, מקור חיות, מקור עוצמה, מקור הקיום. אני רוצה ללכת היום בעקבות הפסוק הזה, פסוק ז', 4 הקומות שדיברתי עליהן, ולהתמקד במבשרך לא תתעלם. לדייק את זה. מדרש ביומוי דרבי תנחומא, הנה בפניכם, בימיו של רבי תנחומא היו צריכים ישראל לתענית. באו לפני רבי תנחומא, אמרו לו, רבי, גזור תענית. שימו לב, אנחנו היינו חושבים בימיו של רבי תנחומא, היו ישראל צריכים לגשם. לא, לתענית. לפעמים יש תקופה באוויר שאנחנו מרגישים שאנחנו זקוקים לתענית, לאיזו עצירה. עכשיו שאני מדבר, אנחנו בעיצומו של הגל השני של מגפת הקורונה, ואתה אומר, וואו, היה הרבה דברים שנתנו להם לרוץ, ועכשיו אנחנו בעצירה. אולי היינו יכולים ללא העצירה הזאת, אבל כנראה שהיינו צריכים לתענית, להתכנסות, לחזרה לנקודות הבסיס של הקיום, של האנושיות, שעבדו לנו במהלך השנים. ובימיו של רבי תנחומא ישראל זקוקים לתענית. באו לפניו, אמרו לו, רבי, גזור תענית. תגזור תענית, ואיך נדע שאכן התענית פעלה את פעולתה? ירד הגשם. גוזר תענית, יום ראשון, יום שני, יום שלישי, ולא יורד גשם. משמע שהתענית איננה העיקר, אלא הזמנה למשהו. אין די באקט החיצוני, לולא שהוא מפעיל את העולם הפנימי. נכנס ודרש להם, אמר להם, בניי התמלאו רחמים, אלו על אלו, והקדוש ברוך הוא מתמלא עליכם רחמים. תגלו את השני, תפגשו אותו, צאו מעצמכם אליו, תתמלאו רחמים אלו על אלו, והקדוש ברוך הוא מתמלא עליכם ברחמים. עולם הטבע הוא שיקוף של העולם האנושי. אין גשמים, יש עצירת השמיים, כי אנחנו עצורים וכלואים ולכודים האחד בתוך עצמו. מדוע יד מושטת לא פוגשת יד אחות? שאלה רחל. אנחנו לא משיתים יד, לא יוצאים מעצמנו. זה הזמן להתמלא רחמים.
עד שהם מחלקים צדקה לעניהם, הם הבינו מה זה להתמלא רחמים, זה לחלק צדקה. הוא לא אמר להם את זה, ככה הם הבינו. ראו אדם אחד נותן מעות לגרושת. רגע, הם מחלקים צדקה לעניהם, זה מציאות שכנראה יש ועד הצדקה של הקהילה, הוא מחלק, יש עניים ידועים מראש, יש את הרשימה, והגבאי רץ ומחלק יפה מאוד, טק, קולטים פה אדם אחד שמחלק מעות לגרושתו. בא הוועד לפני רבי תנחומה, אומר לו, רבי, עד שאנו יושבים כאן ומחלקים צדקה לעניים ומתפללים ומחכים לגשם, עברתה הכה, עבירה פה. הנה גילינו. אתה שואל אותנו למה אין גשם? הנה. אמר להם, מה ראיתם? מה? ספרו. אמרו לו, ראינו אדם פלוני נותן מעות לגרושתו. ראינו אדם שנתן כסף לגרושה שלו. שלח אחריהם והביא אותם לתוך הציבור את אותו אדם וגרושתו. אמר לו, מהי לך זו? אמר לו, גרושתי היא. אמר לו, מפני מה נתת לה מעות? מה, אתה אמור להתנתק ממנה, התגרשת. פרק חדש, מה עכשיו? אמר לו, ראיתי אותה בצרה והתמלאתי עליה רחמים. תקופה קשה. אני כבר לא חייב לה כלום. אתה יכול גם להניח שזה לא יסתיים באיזו אידיליה גדולה. היה איזה קרע שהביא, איזה שבר, איזה בגידה במערכת האמון ובמערכת היחסים. אבל ראיתי שהיא בצרה והתמלאתי עליה רחמים. אין... אני אומר לך בכנות, כבוד הרב, זאת המציאות. באותה שעה הגביע רבי תנחומה פניו כלפי מעלה ואמר, ריבון על העולמים, מה עם זה שאין לה עליו מזונות? הוא לא מחויב לה. הוא לא צריך לפרנס אותה. התגרשו. הוא ראה אותה בצרה ונתמלא עליה רחמים. אתה שכתוב בך חנון ורחום, ואנו בני ידידיך, בני אברהם, יצחק ויעקב, על אחת כמה וכמה שתתמלא עלינו רחמים. אתה צריך לפרנס אותנו. תן לנו קצת. מה אכפת לך? מיד ירדו גשמים ונתרווח העולם. יש עולם מכווץ, צפוף, ויש עולם מרווח. יורדים הגשמים ומתרווח העולם, שנזכה לרווחה. בעזרת השם, שתהיה שנת פריון, אמן. תשפ"א, שתהיה שנת פתיחת הלב, אמן. תשפ"א. שנזכה נתרווח העולם. אני רוצה להתבונן אבל בסיפור. מה בעצם חושבים אותם אנשים שתופסים אותו על חם? מה הרקע? הרקע אומר שברגע שאיש ואשתו מתגרשים, אנחנו רוצים שהם לא יהיו קרובים אחד לשני. גם אם יש ביניהם יחסים ממוניים, אומרת הגמרא, הנה בפניכם, בכתובות דף כ"ח, היא לא יכולה להיפרע מהלוואה שהוא לוקח ממנה אלא על ידי שליח ולא ישירות. למה? לפי שמכירה ברמיזותיו וקריצותיו, שמה יבואו לידי עבירה, הם היו מאוד קשורים, היו מחוברים, היו לבשר אחד. ועכשיו, הכי קרוב נהיה הכי רחוק. קיר עבה כבר ניצב בין השניים. אנחנו לא רוצים קרבה. ולכן, פוסק השולחן ערוך, באבן העזר, סימן קי"ט, מי שגירש אשתו מן הנישואין, לא תדור בחצר עמו שמא יבואו לידי זנות. אתם אסורים. גם אם עכשיו קצת קשה, לך קשה עם אשתך החדשה, לה קשה עם הבעל השני, אתם עשויים לחזור אחד לשני
בלי עיגון חוקתי של מערכת היחסים הזאת, לא כדת משה וישראל, יכולים לבוא לידי זנות. ולכן אנחנו לא רוצים שתגורו זה ליד זה. אנחנו גם לא רוצים שיהיה לכם עסקים כלכליים משותפים, כי אנשים הם אנשים, וכל אחד כבר יצא לדרך חדשה. ואם אתם נורא רוצים אחד את השני, תעגנו את הרצון הזה. יש פה מערכת יחסים מורכבת. האקס והאקסית הללו יכולים מאוד מהר לחזור, אבל זאת סכנה. כי כל אחד מהם הלך לדרך חדשה. הם יכולים לחזור, אם זאת תהיה חזרה ראויה, אבל מצב הסיום הזה שהם לא משוכנעים שהוא אכן היה סיום, או עשויים שלא להשתכנע, הוא מסוכן. אבל נאמר לנו, מותר לאדם לזון גרושתו. היא הייתה עצם מעצמיו, בשר מבשרו, אין לה מה לאכול, הוא יש לו. אז מה, הוא ידאג סתם לעניים שהוא לא מכיר? עניי עירך קודמים. תדאג לקרוב שלך. לפני שאתה דואג לרעבים באפריקה, ויש רעבים, תדאג פה לרעבים. יותר קשה. למה זה מצטלם פחות טוב, לדאוג לקרוב. עניי עירך קודמים. ומצווה הוא יותר מבשאר עני. בטח. תעזור לו. תעזור לגרושה שלך. שנאמר, ומבשרך לא תתעלם. ובלבד שלא יהיה לו עסק עם מרק יזונה על ידי שליח. המצווה שלה זה מצווה יותר מכולם. אבל עדיף שזה יהיה, זה צריך להיות על ידי שליח. אם כן, מה העבירה הגדולה שהם חשבו? הוא לא זן אותה על ידי שליח, אלא ישירות. מה אומר רבי תנחומא? יכול להיות שבאמת בקטע הזה הוא היה צריך לקחת שליח. אבל תראו את תמונת המקרו. תמונת המקרו זה אדם שלא רואה רק פורמליזם. זה אדם שרואה ללב, רואה לכאב, רואה למצוקה. זה מה שיכול לפתוח את השמיים בתקופה הזאת. עם בירוקרטיה ופורמליזם וחוקים, לא ייפתח שום דבר. פה אנחנו רוצים לפרוץ את החוק, לפרוץ את השמיים העצורים וסגורים. ואותו אדם פורץ, נותן לה, לגרושה הזאת, את מזונה, מתמלא עליה רחמים, והוא זה שבזכותו אכן זוכה העולם לגשם. עכשיו, אני רוצה לראות עוד סיפור נוגע ללב, על יחסים בין אדם שהיה נשוי לגרושתו, סיפור מצמרר, על רבי יוסי הגלילי ואשתו. הנה הסיפור. אמר רבי יעקב בר אחא, מבשרך לא תתעלם, זו גרושתו. מי היא אותה? מי הוא הבשר שאנו מבקשים להתעלם ממנו? עשויים להתעלם ממנו? זו הגרושה. זאת האדם הקרוב ביותר שהיה, והנה עכשיו כבר אין קרבה. אסור לך אבל להתעלם. קרה משהו. אל תתעלם. למרות שלא נעים, למרות שאולי אתם צהובים זה לזה, אל תתעלם. רבי יוסי הגלילי, הייתה לו אישה שהייתה מציקה לו ומעיקה עליו בלי סוף. הלך תלמידו רב אלעזר בן עזריה, כן, זה מתוך ירושלמי בכתובות, אמר לו, רבי, עזוב אותה. ובאמת, מה שנקרא, כשזה חלס, זה חלס. נגמר. למה אתה אמור לסבול כל חייך? מחשפה. רבה איתו, מבזה אותו. למה? זה לא לכבודך. אמר לו, כתובתה
רבה עליי, איך אני יכול לגרש אותה? זה לשלם מזונות, זה הרבה כסף. אומר התלמיד, עליי, יש לי. עזוב אותה, נותן לה גט, והם מתגרשים. הולכת אותה אשת רבי יוסי הגלילי, ולוקחת את השוטר המקומי, שבאיזשהו שלב יורד מנכסיו ומתעבר, שוטר גדול הוא כבר לא, והם מפתחים להם אפשרות לפרנסה אחרת. היא מחזיקה אותו ביד, מחזרת איתו על הפתחים כדי לקבץ אוכל ופרנסה. יום אחד לא הצליחו לקבץ דבר. אנשים כבר הכירו אותם, לא רצו לתת להם. מה עושים עכשיו? אמר לה, האם אין עוד שכונה בה לא היינו? מה זאת אומרת? כל העיר עברנו ואף אחד לא רוצה לתת לנו? ממה נחיה? אמרה לו, יש. נזכרתי, יש שכונה. שכונתו של מגרשני. מי זה מגרשני? רבי יוסי הגלילי. ואיני יכולה לבוא שם. למה? פדיחה. אני עשיתי לו את המוות, הוא גירש אותי, עכשיו מה, אני אבוא על 4? אפילו לאישה כזאת יש כבוד. לא נעים. למה אכלת לו אז את הראש כל היום וכל הלילה היה נעים? עכשיו לא נעים. השוטר הזה לא מתבלבל, התחיל לחוות אותה ברחוב. כפכופים, אגרופים, במקל, בסרגל, מה שבא ליד. שמע רבי יוסי הגלילי, הוא זוכר את הכל. היה איתה כמה שנים, שומע צרחות. מזמין אותם אליו, מכניס את הזוג המאתגר הזה אליו הביתה, אולי לזוגיות החדשה שלו. כל כך הרבה שנים הוא חיכה לשקט, לזוגיות אמיתית, לקשר קרוב. מכניס אותם לביתו, ומפרנס אותם כל ימי חייהם. למה? מבשרך לא תתעלם. אסור לך להתעלם מהקרוב ביותר אליך. בן משפחה, חבר, שכן, ידיד, הוא נודניק, אוכל את הראש. אין לך טיפת כוח אליו. יום כיפור. זה לא בחיות בבית הכנסת ולדפוק על החזה עם היד. יום כיפור זה להיזכר, מבשרך לא תתעלם. לא רק צום, לא רק וידוי. איך אני נזכר בקרוב אליי. ובודק, אולי הוא צריך את עזרתי. אולי הוא בסבל, אולי הוא ברעב, אולי הוא בצמא. אולי הוא זקוק לפשוט מכל. אז אני יכול לפתח טהרנות ולהגיד, מה זאת אומרת? רק על ידי שליח. זה מסובך. היה קשר מורכב. אני חושש ליצור את הקשר. לך תדע לאן יתגלגל. אני נזהר. אומרת הגמרא, מבשרך לא תתעלם. אומר רב יעקב בר אחא, זו גרושתו. גם אזורים שהיית בהם והפלגת מהם. אתה כבר על אי חדש. אתה צריך לשמוע את הצעקה. ידוע הסיפור החבדי על האדמו"ר הזקן שיושב בחדר והתינוק בוכה, ובחדר ליד נמצא אביו, והוא עוסק שם בעומק העומקים של התורה, הוא לא שומע. אמר לו האדמו"ר הזקן,
שתינוק בוכה, חייבים לשמוע. ושמישהו קרוב בוכה, אנחנו חייבים לשמוע. גם אם יש לנו חומה בינינו, וים של כאבים, וצריבות רבות שנצרבתי להקשיב. לעשות את הלפנים משורת הדין. את האקט הזה הלא מוצדק. התמלאו רחמים אלו על אלו, כמו שאמר להם רבי תנחומא. אני רוצה לסיים בתורה שכותב רבי נחמן. לכאורה לא קשורה בהכרח למה שדיברנו עד כה, אבל רבי נחמן באמצעותה מפרש את הפסוק מבשרך לא תתעלם. הנה בפניכם ליקוטי מוהר"ן כ"ב ה' וצריך כל אדם לרחם מאוד על בשר הגוף, להראות לו מכל הערה ומכל השגה שהנשמה משגת. שהגוף גם כן ידע מזאת ההשגה בבחינת ומבשרך לא תתעלם, מבשרך דייקה, שלא תעלים עיניך מלרחם על בשרך, היינו בשר גופך. אנחנו לפעמים שוכחים את עצמנו, את בשר הגוף. מובן פשוט, לא לשכוח את הפיזיות שלנו. אכילה, שתייה, פעילות פיזית, שינה. מבשרך לא תתעלם. רבי נחמן אבל ממשיך הלאה. מבשרך לא תתעלם, אל תחשוב שהגוף הוא לא שותף לעולם הרוחני, לעולם הפנימי. תרחם עליו, תזכך אותו, שיוכל להודיע לו מכל הערות והשגות שהנשמה משגת. הנשמה משיגה השגות גבוהות אם אדם זוכה, אם יש לו תפילה, אם יש לו העמקה בתורה, אם יש לו דיבור, אם יש לו איזה מחזה, יש לו איזה מבט, אם יש לו איזה ידידות, אם יש לו איזה חסד, אם יש לו איזה חמלה. איך הגוף שלי שותף לעולם הזה? כי הנשמה של כל אדם רואה ומשגת תמיד דברים עליונים מאוד. איזה אמון שרבי נחמן נותן בי. הנשמה שלי רואה ומשגת תמיד דברים עליונים מאוד. אבל הגוף אינו יודע מהם. הגוף הוא באיזה רוטינה. וצריך לרחם מאוד על בשר הגוף. לראות לזכך הגוף עד שתוכל הנשמה להודיע לו מכל מה שהיא רואה ומשגת תמיד. צריך לאפשר לגוף להיות שותף בתוך מרחבי הנשמה. וזה שכתוב מכל הנחתי דווקא עצמי לבשרי, עצמי הנשמה, שהיא עצם האדם. כי עיקר עצמיות האדם, מה שנקרא אצל האדם אני, הוא הנשמה, שהיא עצם הקיים לעד. אבל מחמת עזות הגוף בתאוותיו. אז זה הנשמה, שהיא עצם האדם רחוקה מבשרו וגופו. הנשמה והגוף במרחק. הפיזיות לא קשובה לעולם הפנימי, והעולם הפנימי מתעלם ממנה. הוא לא שם עליה, הוא לא סופר אותה. ועל ידי כל הנחה, אדם נאנח. כן, קחו רגע, תעשו איזה הנחה. נאנח. אבל הנחה. להתפרק. על ידי זה נשבר עזות גופו. משהו בביטחון הזה, כמו בכי, שהוא מאפשר איזה קרבה. ההנחה. מאפשרת לנשמה, לעצמי, להתקרב לבשר. מכל הנחתי דווקא עצמי לבשרי, והנה אנחנו יכולים לתת לגוף את הערות הנשמה. מה זה מבשרך לא תתעלם? מבשרך לא תתעלם זה המוכנות שלי לתת
לגוף קרדיט שהוא שייך לעולם הפנימי. ולתת לנשמה את ההזדמנות לשתף את הגוף במה שמעסיק אותה. לכן יש טכניקה בברסלב שנקראת דיבור לאיברים, שבה אני משתף את היד ואת הרגל ואת הבטן ואת הגב. מה עובר עליי? מה העולם הפנימי שלי? הם לא גלגלים של האוטו. הם. הם והנשמה הזאת יחידה אחת. אני לא מתעלם מהבשר, אני מגלה לו, אני משתף אותו. אני רואה בו שווה ערך לעולם הפנימי שלי. אם כן, אם אני בא לסכם מה שראינו היום, התחלנו בשיר של זלדה, לפעמים על המרירות הפתנים ביחס לקרובים שבקרובים. ראינו סיפור מהמדרש וסיפור מהירושלמי, על מבשרך לא תתעלם ביחס לגרושה. הבנו את זה דרך הפוסקים והשולחן ערוך, מה בעצם הם חשבו העבירה שלו, ומה עשה אותו אדם. וסיימנו בתורה של רבי נחמן על הקשר בין הגוף לנשמה, על הצורך של הנשמה להעיר לגוף, לשמוע אותו, לזכור אותו, להבין שהם אורגן אחד ולא להתעלם. אני מברך אותנו שנזכה לשנה, שלא תהיה בה התעלמות, שלא יהיה בה חוסר אכפתיות. שנה שכל אחד מאיתנו ייגע לשני, שהשני ייגע לנו. אמן.